שהמצב מסביבנו רועש ורועש. אם חשבתם שזה מהפכות, שהמהפכות הן רק בתוך המדינות האלה ואנחנו מסתכלים מן הצד, אז תראו לכם שאם השלטונות יתחלפו ויהיו אסלאמיסטים, אנחנו נהיה בבעיה רצינית. מי זוכר שפעם אני אמרתי שמה יקרה אם יחליטו מיליונים לצעוד לכיוון ישראל? הרי מסביבנו יש יותר מחצי מיליארד מוסלמים. מה יקרה? הנה אתם רואים, קשה מאוד לבלום, אפילו חצי מיליון שהולכים בדרך, קשה לצבא אפילו לעצור אותו. מה יקרה? כך שאלתי הרבה שנים. מה קרה? עכשיו הייתה הפגנה של 2 מיליון במצרים. למה אמרו 2 מיליון? שהם רוצים לעלות כולם ביחד לירושלים ברגל. לצעוד עד שיכבשו את ירושלים. ראיתם פעם דבר כזה? זה קצת רחוק שהפלסטינים, קצת רחוק. ומה אם זה יהיה פה מקרוב, מהגדה והלאה? מה יקרה? בואו נראה איך זה נראה. בבקשה. מה הם אומרים? מוות לישראל, מוות לישראל, על מות לישראל, על מות לישראל. ומה הם אומרים אחר כך? לעלות ולכבוש את ירושלים. תודה. אז זה פתיח.